יחזקאלי, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב שרון. מה שלומך? באישי ברוך השם בסדר, בכללי אתה רואה? אתה יודע, זה קטע, גם אמרתי לך את זה בהודעה ששלחתי לך, שבדיוק פרשת השבוע שאתה שולח לי, באמת הווידאו המדהים הזה לקראת שבת, מדי יום שישי בצהריים, בדיוק דיברת על זה שעל פי פרשת השבוע, בשבוע שעבר אנחנו במלחמה, ואנחנו לא מבינים את זה, והצד השני אומר את זה בפירוש. אתמול, לא יודע אם ראית את הסינקים שהגיעו ממזרח ירושלים, בכל המקומות, הם אומרים בצורה מפורשת, אנחנו במלחמה, אתם התיירים פה, תבואו לכאן עם ויזה ותלכו לנו מהבית. זה הדיבור בירושלים. כן, אבל להגיד במלחמה, בעידן שאנחנו חיים חיינו חוץ, וסגרנו צימר, והכל טוב, ויש לנו ווייז, והכל מתוקשר, לא נתפס, נכון? אבל אני אומר לך מה, זה בדיוק פרשת השבוע. תראה, יעקב היה השתנו שבועלים, ועיקרון הוא תלמיד ישיבה, מה לא ולמלחמה? אבל כשצריך, נלחמים, ויהודי תמיד צריך להילחם. שרון, כל אחד נלחם על משהו בחיים שלו. נלחמים על החינוך ילדים, נלחמים על הקשר, נלחמים על הפרנסה. אתה נלחם. אז אומרים לך, יש לך עכשיו קרב פה, ואתה צריך להילחם על הארץ שלך, ואתה מספר לעצמך סיפורים שזה ייגמר. והם באים ואומרים לך, ואני תמיד אומר, תקשיבו לחמאס. אתמול בכתבה של חזי אסמאעיל, אני אומר, לא נכיר בכם בעולם. בערוץ השני ראיתי, אומר, לכו, צאו מפה, תבואו כתיירים. כמה פעמים בתור כתב שטחים אמרו לי, הפלסטינים, לך מפה, מאיפה אבא שלך? אבא שלי מפה, ואבא של זה אבא של אבא שלך, מעיראק, תחזור לשם! תחזור לשם, אתה לא תבוא אלינו עכשיו לכאן. ואנחנו מסרבים לשמוע את זה. וזה עיקרה של ההזנחה, שרון. מה זה ההזנחה? זה לדעת שיש אחד, ממזרח ירושלים, שהוא מורה, בבית ספר השני, שזה בית ספר תיכון, במזרח ירושלים, שרובם, רוב למזרח ירושלים לומדים בו, מקבל מזכורת ממשרד החינוך ומהעירייה, והוא מסית לאלקציה, ואתה אומר, טוב, נו, יאללה, בסדר, אני יכול לאפשר את זה. אתה לא יכול לאפשר את זה. ואז בסוף אתה אומר, טוב, נו, זרוע מדינית, תחייתק. אני מזכיר לך שבוועדת חוץ וביטחון עדיין יש עוזרת ליושב ראש הוועדה. אתה פרסמת את ה... נכון. בוא תזכיר לנו, אגב, זה מתקשר. שוב, נירין אבו עזאז לקחה קורס באלקצה, שזה אגב זה נחשף על ידי הכל היהודי, אני רק הבאתי אחר כך את מה נאמר בתחילת הקורס. כל מי ששומע את השפה הפנימית, הדתית, האסלאמית, ששמה את אלקצה במרכז, מגיע למסקנה, אנחנו לא קיימים פה, אנחנו נטע זר. היא הלכה לקורס הדרכה של מדריכי תיירים. עכשיו, קצת, תיקח פעם את הסיור, באלקצה, אני אקים מדריך מהוואק, הוא יספר לך, שכל הר הבית ובית המקדש שלנו, זה הזיה אחת גדולה, ואנחנו רוזים לגמרי את הסיפור הזה, והסיפור הוא רק אל-אקצה. אז תבין, יש פה צד שמכחיש את הסיפור שלנו, לא הפנימו את קיומנו. באת לי להגיד לך את זה בבוקר הזה, וקשה לי לומר לך את זה. ואז אומרים, מה עם גל טרור? יא חביבי, שלא הפנימו את הקיום שלך, אתה תצפה תמיד לגל טרור. ואם אתה חושב שהם הפנימו את הקיום שלך, אז אתה אומר, נו, מה? למה הם עושים פיגועים? חברים, הם לא יהפכו לחורבי ציון, לא עזתים, ולא אלה ממחלקת שועפאט שאתמול הניפו דגלים בהפגנת תמיכה בחמאס, דגלים ירוקים, אני מזכיר לך. בוא נראה את התמונות, דודוב, בוא נעלה את זה. שלחתי לך מה שצביקה שלח לי בבוקר. זה, בוא נסביר, צביקה, זה בשועפאט. תעודות כחולות, תבין, החבר'ה האלה שאתה רואה אותם צועדים, הם בבוקר הולכים לעבוד במערב העיר, הולכים ללמוד, מתארים באוכלוסייה, תעודה כחולה, בלילה, דגלי חמאס, נו מה? אז מה אתה חושב שהוא מרגיש בלב? הוא מרגיש בדיוק את הכלל השני, תאמנת החמאס, פלסטין, להגנת וואקס, מהים עד הנהר, ליהודים לשום קיום בה. עכשיו, השאלה אם אתה רואה את זה על הצג, זה כל הסיפור פה. אם רואים את זה על הצג, ואני יודע, גם אני הייתי בצד הזה, שלפעמים רוצה להדחיק את זה, ולהכחיש את זה, ולהגיד זה ארגונים צוררים, וזה בגלל זה, וזה בגלל המגנומטרים, וזה בגלל הכיבוש, ובגלל לא משנה מה, יא חביבי, זה לא בגלל שום דבר. זה תמיד יהיה שם. זה לא גל טרור של עכשיו. אבל למה זה מסלים? הנה, דודוב העלה את התמונות. אפילו תפתח את זה על כל המסך, יוסי. אלה תמונות עכשיו שאתם רואים, זה משועפאט, כן? זה משועפאט, גלים ירוקים. בין פסגת זאב לגבעה הצרפתית, בסדר? בין פסגת זאב לגבעה הצרפתית. תסתכלו, תיכנסו לפייסבוק לייב שלנו עכשיו, תראו את התמונות, תראו את ההמונים, תראו את הדגלים. זו צעדה אחרי החיסול של המחבל המתועב, אחרי הפיגוע, כן? כן, הם הולכים לבית שלו, הם עשו צעדה ממרכז המחנה לכיוון הבית שלו. תעודות כחולות, ירושלים, פחים שם מנקה, עיריית ירושלים, ארנונות, אתה יודע, תעודה כחולה לכל דבר, ביטוח לאומי, דגל חמאס. עכשיו שאלת את השאלה, שזו צריכה להישאל הבוקר, למה עכשיו? ושוב, כי אתה מאפשר את זה. ברגע שאתה מאפשר
לאדם עם מזרח ירושלים שהוא שייך, ולתת לו את האידיאולוגיה שלו, ויש לו לחץ על חמאס, וחמאס לוחץ באופן מאוד מאוד מסיבי להפעיל פיגועים בירושלים, בסוף זה יוצא, אבל אם אתה מונע את זה, זה לא היה את זה. סופו של דבר, שרון, במזרח התיכון, זה הכל כמה אתה מאפשר. אתה מאפשר קצת, והם לוקחים קצת. אתה מאפשר, אתה עכשיו אפשרת מאומות שהיו בחודש מאי פה, בפרעות תשפה, ולא שפטת אותם במשפט, הם רואים, קולטים את המסר, ממשיכים הלאה. הם רואים וממשיכים, ואגב, אין לי אליהם טענות. הם עושים בדיוק כמו שמצופה מהם. תגיד, אני רוצה לשאול אותך משהו, מה בעומק, כשאתה עושה חיבור בין העולם הגשמי שלך לעולם הרוחני, אתה הרי מצד אחד איש תקשורת ותיק מלווה את העולם הערבי, היית בכל המקומות, ראית הכל, ופתאום גם באיזשהו שלב בחיים התחלת ללמוד ולהתעמק במקורות שלנו, ואתה עושה את זה בצורה מרגשת, ובטוח שאתה שואל את עצמך מה בעומק, אתה יודע, על הסקאלה היותר רחבה, שאתה עושה זום אאוט ורגע יוצא שנייה מהזמנים שלנו. אני אגיד לך מה בעומק. בעומק יושב דבר אחד מהותי ומשותף פה לכולם, קוראים לזה יהודי. זה שלפני 70 שנה אמרו שהוא הבא באירופה, זה שאתמול ראית בטלוויזיה שאמרו לכו מפה היהודים, זאת אומרת אנחנו לא קולטים את זה, אבל עושים לנו פה את האפליה הכי גדולה בעולם, אתם היהודים, בעומק זה יהודי. עכשיו זה עוד יותר עמוק, כי ליהודי הסיפור, ויהודי הוא חלק משרשרת של 4,000 שנה. אם אתה רואה את עצמך חלק משרשרת של 4,000 שנה, אז אנחנו במלחמה, אנחנו ביעקב, אנחנו בבנים של אברהם, ואין מה לעשות, צריך להילחם כדי לחיות פה. אני מחזיר אותך לנאום של משה דיין אחרי שרצחו את רועי רוטנברג בעוטף עזה בשנת 56. אין מה לעשות, על חרבנו נחיה. אוי, זה נורא, זה לא על חרבנו נחיה. מי שרוצה שיהיה פה שלום צריך להיות חזק, ולפעמים אתה לא תפעיל את הכוח, אתה מפעיל את הכוח כל כך הרבה פעמים בדיעבד, כי אתה מזניח. ואני חושב שיהודי הוא אדם שנולד להיות לוחם, ואדם שנולד שלא יאהבו אותו, לא יאהבו את העולם. לא יעזור כמה נהיה נחמדים, ואני חייתי בכל מיני מקומות בעולם לפני שהתחלתי להיות עיתונאי, וחייתי גם בתוך הערבים, ואני אומר לך בסופו של דבר, תהיה מי שאתה, הם יהיו מי שהם, אפשר לחיות בשלום, באהבה אפילו, אבל בתוך כדי הרתעה, שאני לא פרייר. לא תהיה מי שאתה, יתרסו אותך, ויחזירו אותך למה שהיה לפני 70 שנה באירופה. ככה זה. וזה העומק של הדברים. אני יודע שזה קשה לי להגיד את זה, כי חוויתי את זה, אבל אני אומר לך את זה אחרי 25 שנים של ניסיון. לא אומר לך דבר אחד פה, בשיחה הזו שלא חוויתי על בשרי. יא חביבי, הם אומרים לך את זה. שתהיה אתה במקום שלך, נהיה אנחנו במקום שלך. ומה הם צועקים פה? ותראה, זה על ירושלים, זה לא סתם. ודאי. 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 הרי תראה, הסעודים אומרים להם, היום יש פסקי הלכה בסעודיה, שרון. שאל אקצה זה בכלל לא בסעודיה. הם מתעקשים שזה זה. אם אתה היית מתנהג, כאילו אתה באמת חזרת לאדמת אבותיך, כמו שנעמי שמר כתבה בבית האחרון בשיר שלה, שירושלים של זהב, ואתה בעצם חוזר ומכבד ונותן, כי אתה רחמן, לא דורס ולא הורג, אתה מתנהג כמו בעל בית. זה עיקרה של הנהגה. הנהגה בבית, הנהגה במקום עבודה, הנהגה של מדינה. לא צריך לקחת את זה בכוח. קח את זה בכוח פנימי. תדר פנימי. חבר'ה, אני כאן. אני אשמח לעשות אתכם עסקים, אבל יש לי גבול. אנחנו חיים בלי גבול, שרון. הוא יכול להסיט בבית ספר במזרח ירושלים לקבל מזכורת. מה אתה חושב שהוא אומר לעצמו? את מה שרובם אומרים לעצמם. פריירים היהודים האלה. צוחקים עלינו. וואלה, אנחנו דחקה. בחייתק. אנחנו דחקה. ואם כזאת דחקה, זה אומר שאני יכול לך. זה אומר שאני יכול לנצח אותך. זה אומר שאתה, לא אתה. אבל איך אתה משנה את זה? זה מלחמה תודעת. אתה מדבר על מלחמה תודעתית. אבל זה תמיד קיים, תבין, בוא נגיד ככה, בוא מתולדות הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ניקח אותו 100 שנה אחורה. אתה ראית פעם נקודה אחת שהערבים שינו משהו מהקו שלהם? הקו שלהם תמיד היה לא, לא ולא, לא לתוכנית החלוקה, לא לגבולות 67, ואחרי זה לא לתוכנית ז'נבה, ולא לקמפ דיוויד, ולא לתוכנית קרי, ולא ולא ולא, וערפאת הסביר לי את זה. יא חביבי, איך אני יכול להגיד לך כן אם אני רוצה את צפת, את עכו ואת לוד? ואנחנו מוכרים לעצמנו סיפורים שפליטים יחזרו לשם, לכל מיני מקומות, איזה פליטים יחזרו לכל? מי אמר את זה? אנחנו מדמיינים לעצמנו סיפור. אז קודם כל אני אומר, לשאלתך איך תכיר בבעיה? תכיר שזה שחמאס, ערב ההתנתקות אמרו חמאס יקבל את רצועת עזה וניסוג לגבול הישן מסכמי הפסקת אש של 49, הוא לא יוכל לראות עלינו על שדרות כי לא תהיה לגיטימציה. בחייתה. לא, אבל עכשיו אתה שואל את עצמך יותר מזה, דווקא כשאתה נותן נתח לפלג של התנועה האסלאמית כאן בתוך הקואליציה,
אתה שואל את עצמך, מה האינטרס של חמאס דווקא עכשיו לנסות להדליק ולחמם יותר את ירושלים? מאיפה האנרגיות האלה באות? כי אפשר, הם יודעים שאתה מסונדל. תמיד אנחנו אומרים, חמאס לא רוצה אימות. אבל אתה יודע, מי יותר לא רוצה אימות? אנחנו לא רוצים אימות. כי הם יודעים שאנחנו מסונדלים מבחינת המבנה הפוליטי הנוכחי? זה מה שאתה מתכוון להגיד? לא רק פוליטי, גם זה היה בתקופה הקודמת, אני חייב להגיד לך, זה לא עניין של ממשלה. אוקיי. גם בממשלות הקודמות ידעו שאי אפשר לצאת למלחמות גדולות, כי הציבור פה בעצם לא יכול לספוג את הדבר הזה, ועל זה הם ניגנו. אז אנחנו צריכים לשנות דיסקט ולהבין שאין ברירה, אנחנו בתוך המלחמה הזאת על הסרגל ההיסטורי. עכשיו רגע, איך תשכנע אנשים שהם במלחמה, כשהוא בא ואומר לך, שפה הכל פה בסדר, אני זוכר שהסתובבתי ברובע ה-16 בפריז, וסיפרתי שם לאנשים שברובע ה-19 יש שם מדינה איסלאמית, אז הם אמרו לי, פה הכל טוב, מגישים פה קרואסון, יש פה קפה, הכל טוב, לך תשכנע את מי שלא חי את האימות, לא חי בעיר העתיקה, לא חי בירושלים, לא חי את מה שחיים פה ביהודה ושומרון או במקומות עם חיכוך, לך תשכנע אותו, אבל אני אגיד לך יותר מזה, עוד כמה שנים הוא גם יבין את זה, כי זה בא אליהם. אתה היית מאמין שפעם יהיו פרעות בפרעות? לא, אבל איך אתה מעביר את המסר לתכף איצקוביץ' שנייה, זה חשוב, אני רוצה שנייה טיפה להעמיק בזה. אותו בחור ממזרח ירושלים שאומר אתמול, אתם תבואו לפה כתיירים בכלל ותלכו מכאן. אתה גם לא תבוא בתור תיירים, זה יתנו בו. איך אתה מעביר לו אבל את המסר, סליחה, התבלבלת. על פי הקושן אנחנו בעלי הבית, וגם אתה יודע את זה. הקרב הוא לא אידיאולוגי בהתחלה. אתה קודם כל, אם אתה באמת איש, אתה יודע, אתה מפעיל באמת הכוח שנכון, מזמן אותו לשיחת שבק, ואומר לו, תקשיב חביבי, מעכשיו, משפחתך ואתה, ביי ביי להתראות, פתאום כל השכנים, הופ, לא תשמע את הדברים האלה. אתה תראה, יש אפשרויות, מגוון אפשרויות, לעשות הרתעה ולהחזיר את ההרתעה במקומות שהם מזרח ירושלים תאותה כחולה. אני לא מדבר איתך על העבריינות שם, אני לא מדבר איתך על נשק, אני לא מדבר איתך על סמים, אני לא מדבר איתך על כלום. אני מדבר איתך פשוט לחזור ולעשות שם ריבונות בדיוק כמו נגב. זה אותו הסיפור של הנגב, רק מה? ביתר חוצפה. ביתר חוצפה עם אלמנט דתי כביכול. אל-אקצה. הוא התפלל באל-אקצה זה שעכשיו אמר את הדבר הזה, אבל למה הוא אמר את זה? כי הוא יודע שהוא יכול להגיד את זה, הוא יחשב אבו עלי ואחלה בסביבה שלו. אתה צריך לקרום לו שלא כדאי לו לומר את זה. איך? יש המון המון שיטות אלגנטיות בתוך הדמוקרטיה. כי אתה יודע מה קורה עכשיו ברשתות החברתיות? הקטע הזה עולה, הוא הופך להיות איזה מין סוג של גיבור שם בתוך יפה, יפה. בתוך הכל האקציה שלהם וזה, ואתה שותק. יפה. עכשיו בוא נראה ככה. אז אחר כך קמים עוד כמה אבואלים כאלה, שאפילו הוא מעזים להרים יד על שוטר. אם אתה לא שומר על הכבוד הלאומי שלך, אם אתה לא מעביר את המסר שאתה פה בעל הבית מתוך כוח הקושן. כן, אבל ישמעו את השיחה שלנו עכשיו שבוע, ויגידו, הנה שני לאומים. שיגידו, צביקה. לא, אני רוצה שיגידו, מה אני בא ואומר? שאנחנו חולקים, חלק מאיתנו חולקים רק את הדבר הזה, זה לא בחוץ, זה לא כולנו. אתה יודע מה, אם מלחמת 48 הייתה מסוכר פה, הסכסוך הישראלי פלסטיני מזמן לא הייתה לך מדינה. עכשיו, איך אתה מחזיר את זה, זה שאתה בא ואומר לו, יש לך מה להפסיד. אתה יודע מה? הריסת ביתו של המחבל. בוא תראה את הקרב שיהיה על זה, בבג"ץ, עם ארגונים, זה הכל, ואז תבין שהקרב הכי גדול הוא שהם מפעילים עליך את הדמוקרטיה שלך. נכון. אתה חייב ליישר את הגב שלך ולהגיד, נכון. חבר'ה, אני לא פרייר. זה לא חלחל לכל שדרות ההנהגה שלנו, והציבור, והפרקליטות, והתקשורת, והמשפט, זה בדיוק השיחה שלי. זה בדיוק השיחה שלי עם דודי אמסלם בשעה הקודמת, שאם לא יהיו כאן 61, אני לא רוצה להסתכל לתוך הפוליטיקה, אני יודע שאתה לא אוהב לדבר פוליטיקה, אבל אני אומר... אני לא אוהב פוליטיקה, אני אגיד לך למה, כי אני כל הזמן רואה אותם, אומרים משהו אחד ואחרי זה לשני. נכון! חלף חבר'ה, חלף. נכון, נגמר, המשחק הזה של להגיד משהו ולעשות משהו אחר, תשמע, זה נגמר הדבר הזה, אני חושב שאנשים פה התפקחו מאוד. אמן? ואתה יודע מה? זה בדיוק כמו שאני אומר. כמו שאני אומר תודה בסוגריים במרכאות לזדדי ולערבים ולחמאס. תודה שאתם מי שאתם, ובעזרת השם אני אזכה להיות מי שאני. כי אתם המכשיר הזה שמחזק אותנו. בדיוק, הוא מראה, הוא מראה לך, אחי, אני לא... איך אמר לי ערפת? אתה חושב שאני פינלנדי? לא אהיה פינלנדי. לא אשב, כי אני חי מהסכסוכך, אני חי מהעניין הזה ואני אבדוק אותך תמיד. זה מטרתי פה. עכשיו, וואו. מתחיל להשתבש לנו הקו. צביקה, אתה איתי רק, קודם כל כותבים לך שמעריצים אותך ואוהבים אותך וכן ירבו כמוך, וואו וואו וואו, איזה מחמאות אתה מקבל בפייסבוק לייב. צביקה איתנו?
חשוב לי, יש לנו נתקים, אמרתי מפרגנים לך מאוד בפייסבוק, אוהבים אותך מאוד. תודה, תודה, גם היה לי הרבה פרגונים אחרי הרעיון, כולם אמרו לי לכתוב את אלה דברים וכו' וכו', אבל באמת, באמת שרון, הגעתי לשלב, אתה יודע, המשפט בערבית שאני תמיד אומר לך אותו, אתה רוצה אמת או אח שלו, קצתי באח שלו, אני מחפש אמת, אולי כי התבגרתי, אולי כי כבר אני רואה את המציאות כזו מתערפת סביבנו, אולי כי הגיע הזמן, אני לא יודע, אבל גם אני גדל עם האירועים. צביקה, ישועת השם כערף עין, אחי. תודה, סתם חזק אותי, שרון. אז קודם כל, תודה, ואני אשמח... קטונתי, קטונתי, אתה מחזק, אתה, הסרטונים שלך מדהימים. הנה, זה מה שיעקב אמר, קטונתי מכל החסדים. בסופו של דבר, זכה לכל, אנחנו הבנים שלו. ישר כוח, צביקה, יום טוב, תודה.